מה הייתי מגיע? אם הייתי מגיע, אבי גוף תומר. איפה הוא מגיע? להתקימי על גוף התומר, לא באופן... טוב, זה הסוגיה היא מחול. Das ist ja Geburtstagstiere, ja gut. Wenn die ganze Welt ein Besmetrisch. Ja, Besmetrisch, wir schütten zu allem. Ja gut. מאחד יש לעניין של האחדות, האחדות שלמרות שכל הגישות, הזרמים כמו שאומרים, אבל הכל בארטילד אחת. ההיקף של העלון הזה זה משהו באמת בסדר גודל בינלאומי. אין הדפסה דיגיטלית בסדר גודל כזה, שכזה כמות גדולה של אנשים צורכת אותו. המפעל הזה הוא אחד המפעלים החשובים ביותר בדורנו. וצריך, והחובה גדולה מאוד להחזיק את זה, שזה יהיה בסיס איתן. דבר חשוב, זה לא דבר שולי, דבר מאוד עיקרי ביסודי. דבר נפלא מאוד. וכל אלה שיכולים לעשות, צריכים לעשות, חייבים לעשות. Katoir